הערב בחדשות 20. המשבר סביב סוגיית התקציב. ראש הממשלה החליפי בני גנץ מאיים אם לא יקודם תקציב נבחן דרך חדשה. ראש הממשלה בנימין נתניהו ברעיון לערוץ 20. אני לא מודאג מעלייה של בנט בסקרים, אני מצליח בבחירות. אני יכול להבין שמצביעים להפיל, לפזר כנסת וכולי, אבל להצביע עבור יאיר לפיד כראש ממשלה? ברית אחים. סקר ערוץ 20, לקראת סיום כהונתו של ממונה הקורונה, מי המועמד המתאים ביותר לתפקיד? שני אירועים של רצח נשים ביממה אחת, אישה בת 35 מחיפה ואישה בת 67 מבאר שבע, נמצאו ללא רוח חיים. וגם, המרוץ לבחירות לנשיאות ארצות הברית צמוד מתמיד. שלום רב לכם, ערב טוב וחודש טוב. אנחנו פותחים עם עדכוני הקורונה. בעקבות שיפור בנתוני התפשטות הנגיף ביממה האחרונה, הציע פרויקטור הקורונה להסיר את הסגר בשלוש ערים אדומות, רכסים, מודיעין עילית וביתר עילית. אנחנו פותחים איתך, יאיר קראוס, כתב הבריאות של מקור ראשון. שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב, איקל. בוא ננסה להסביר לנו מה עומד מאחורי ההחלטה הזו של פרופסור גמזו. בעצם זו החליטה זהירה, משהו קצת מלאת חשש, לפחות כך בהודעת מגן ישראל נאמר, שחושים מאוד בתחלואה חבויה באותם ערים. אנחנו רואים בריכוזים החרדיים ירידה באחוז המאומתים לקורונה, גם ירידה במספר, באחוז הבדיקות, במספר הבדיקות, עד 30% ירידה לעומת השבועות הקודמים, ויש חשש די משמעותי שהנתונים הנמוכים הללו מספרים על תחלואה נחבה, תחלואה שאנחנו לא יודעים עליה. למרות שלפי נתוני הרמזור נראה שהיישובים הללו הופכים להיות ירוקים והם כבר לא אדומים בוהקים כמו שהיו, זה עדיין מחשיד ויש לבדוק, ולכן גם משחררים אותם. עם זאת שגם רוני גמזו מבהיר שיש לבדוק כל הזמן ולעקוב עם אצבע על הדופק אחר המצב באותם יישובים כדי להבחין האם אין באמת עלייה במספר החולים, או האם באמת אנחנו לא עושים מספיק בדיקות כדי לאתר את אותם אנשים שכבר חולים ולא יודעים עליהם. כן, כשהיום באמת נתונים מעודדים, פחות מ-1,000 נדבקים ביממה. כן, אנחנו בעצם רואים את זה כבר היום, יום שני, זה עדיין סביחים של סוף השבוע, של יום ראשון, הבדיקות המעטות שיש, אבל אני מניח שאפשר לראות את זה גם בפעם, גם מחר, נמשיך לראות את הירידה הזאת, כאשר הסגר הפעם אולי משהו מעניין ומאפיין את היציאה מהסגר הפעם, שהיא הרבה יותר מהירה מבחינת הירידה בהיקף החולים. אם בפעם הראשונה, בסוף הסגר הראשון, יצאנו וראינו ירידה איטית יותר, עכשיו הירידה מהירה יותר במספר החולים, רק אפשר לקוות שזה בגלל שאין נדבקים, וזה לא שיש הרבה נדבקים, שפשוט לא הולכים ונבדקים, ולכן צריך יותר ויותר להגביר את הבדיקות, וזו גם ההנחיה, כמה שיותר לבדוק כמה שיותר אנשים מהאוכלוסייה. אנחנו שומעים היום שמדברים על כך ש-75% מגעים שהיו במגע עם חולי קורונה מאומתים לא נבדקים, ולכן במשרד הבריאות ירצו למקד שמי שהיה במגע עם חולי קורונה מאומת ייבדק כדי להבין יותר את תמונת המצב בשטח. כן, מעניין מאוד. אני רוצה באמת להספיק איתך עניין נוסף, יאיר. ממצאי הסקר הסרולוגי שנערך בבני ברק מוכיח כי 14% מתושבי העיר פיתחו נוגדנים לקורונה. נכון, זה במהלך חודש, חודש אוגוסט. הסקר הזה נערך בין יולי, יוני, יולי, אוגוסט, כאשר באוגוסט השיא היה של 14%, ובסך הכל אבל בממוצע מדובר כ-9%, ועדיין הנתונים הללו מצביעים ומלמדים אותנו שנכון שאולי פי שניים בני אדם בבני ברק חלו בקורונה מאשר המספר שהובחנו בפועל, אבל אם מדברים על חיסון עדר או על אפשרות שכך שהנגיף כבר שטף את בני ברק והתושבים שם פיתחו חסינות מסוימת לנגיף, הנתונים הללו מוכיחים שאנחנו מאוד מאוד רחוקים, ובכלל אפשר לבנות על המציאות הזאת של חיסון עדר לאוכלוסייה. כן, צריך באמת להישמר, ואולי שאלה לסיום ברשותך, יאיר, בעלי העסקים ששואלים את עצמם מתי הם יוכלו לפתוח את העסק לקבלת קהל, מה הערכה בממשלה כרגע? זו שאלה שכולנו שואלים את עצמנו, גם לקראת הלימודים ולקראת עוד ועוד יעדים כאלו ואחרים, ואת יודעת, אנחנו כל כך רוצים להגיע למנה הבאה בתפריט, כאשר יש תוכנית אומנותית, והתוכנית אומנותית כמובן בציניות, בצחוק, היא שבועיים המתנה. אי אפשר, גם בממשלה וגם במשרד הבריאות הבהירו, שאי אפשר לעבור בין הקלה להקלה, בלי שנבחן את המציאות בעוד שבועיים, ונראה האם יש עלייה במספר החולים או ירידה. כך שצריך לאזור הרבה הרבה סבלנות, גם אנחנו, גם הציבור בבית, ובכלל, אנחנו מאוד רוצים לפתוח, אבל אנחנו רוצים שזה יעשה באחריות. יאיר קראוס, תודה רבה לך. תודה. ערב טוב.
האופוזיציה כינסה היום דיון על אופן ניהול משבר הקורונה. ראש הממשלה, בנימין נתניהו, מתח היום ביקורת על חברי האופוזיציה שיזמו את הדיון. בואו נראה. באופוזיציה ובתקשורת זה שתי מקלות רועשות. מקלת הכל סבבה ומקלת הכל בסה. בקיצור, מקלת בסה סבבה. קודם כל אמרו כאן שהכל סבבה. אין מגפה, אין קורונה, ואם יש זה לא רציני, זה אפילו המצאה של נתניהו. במקביל צעקו כאן שהכל בסה. הכל קורס, הכל לא בסדר, הכל חסר תקווה. אז תראו, בסה או סבבה, אני מבין. אבל ביחד, באותו זמן, זה עוד סטארט-אפ ישראלי חסר תקדים. בסה, סבבה. הלל ביטון רוזן כתבנו, שלום, ערב טוב. נתניהו שוב מותקף גם מהאופוזיציה וגם מבני גנץ, ששוב לוחץ על התקציב ומאיים בהליכה לבחירות. כן, בני גנץ אפילו לפני זמן קצר טוען שממשלה בראשות נתניהו זאת ממשלה שלא מתפקדת. אמירה כל כך חד משמעית, אני לא זוכר כבר תקופה ארוכה. אם נמשיך ונצטט מתוך דבריו של ראש הממשלה היום מעל בימת הכנסת, הוא תוקף את האופוזיציה שלמעשה יזמה את דיון 40 החתימות שמחייב את ראש הממשלה להיות נוכח ונותן לו את הזכות להגיב בכל עת. הוא אומר, ברוב מדינות העולם האופוזיציה מסייעת לממשלה להילחם בקורונה. לצערי, לא בישראל. את הקורונה אפשר לנצח רק אם נלך יחד. דבר מעניין שאני יכול לדבר גם לך וגם לצופים. אנחנו מקיימים שיחה לפני זמן קצר עם בכיר במפלגת הליכוד שאומר משהו וטיפה מנסה ככה לשפוך אור על הליכה לבחירות, עד כמה זה באמת קרוב. הוא אומר, אני אגלה לך סוד, כבר באוגוסט הקרוב רצינו ללכת לבחירות בתום המועד להעביר את התקציב, אבל הבנו שמשבר הקורונה עומד להתפרץ. לא נפרק לפני יציבות בקורונה, זה שם המשחק. במידה, ואנחנו נצליח להביא איזשהו הישג סביב נגיף הקורונה, בין אם זה ירידה משמעותית בתחלואה, בין לרוב, אם זה אפילו פיתוח של חיסון, נתניהו לא יעסס פעמיים, וילך כבר במועד הקרוב, שזה סוף דצמבר. אם לא, נעשה כל מה שאנחנו יכולים בשביל שוב פעם לדחות את זה למרץ. שאפשר להניח שיציבות במשבר הקורונה גם תביא לירידה בסקרים מצידו של בנט. חד וחלק, אתמול פורסמו שני סקרים בערוצים משמעותיים בישראל, שבאחד מהם אפילו היה ניתן לראות הקמת ממשלה, לא יודעים כל כך מי יעמוד בראשה, אבל ללא מפלגת הליכוד ולא חרדים. חשוב לציין שבאותו הסקר הרשימה הערבית המשותפת הייתה עם 11 מנדטים, זה תרחיש שהוא קצת פחות ריאלי, אבל בסופו של דבר יש איזושהי מגמה שכן צריך לשים לב אליה, אבל מאידך כולנו יודעים בדיוק מה קורה בקמפיין בחירות, לרוב מפלגת הליכוד מצליחה להחזיר אליה מנדטים. תודה, הלל. אתה תשוב אלינו בהמשך עם סקר מעניין שאנחנו ערכנו כאן. בתוך כך, ראש הממשלה בנימין נתניהו אומר היום ליערה זרת בתוכניתה זמן כנסת, אני לא מודאג מהסקרים, אני מצליח בבחירות. הנה. שלום, מה שלומך? ראש הממשלה, איך אנחנו מתנהלים כרגע עם המשבר? איך אתה רואה את היציאה ממשבר הקורונה? אני אתרחק קצת. קודם כל, יש, אני חושב שכולם רואים שההחלטות שהובלתי לעשות את הסגר, הם מצטופפים יותר מדי. ההחלטות האלה הוכחו כנכונות, כי יש לנו ירידה דרמטית מקרוב ל-9,000 נדבקים ביום לפחות מ-1,000, מ-15% שיעור הדבקה ל-3.5, ואנחנו רואים את זה בכלל אוכלוסייה, אגב, גם באוכלוסייה החרדית. עכשיו יש עוד עבודה לעשות. באוכלוסייה החרדית רמת ההדבקה יותר גדולה, אז חלק נשארו בסגרים, צריכים לבצע את ההנחיות, לקיים את הכללים, משום שזה הדרך היחידה להוריד את התחלואה ולמנוע גם את זליגתה ליתר הציבור. אנחנו עובדים על זה. אבל הציבור החרדי פחות נשמע, לא כולו, צריך להגיד מי אותו. אלף רבים כן נשמעים, ויש כאלה שלא, ואנחנו כמובן נבדוק גם את הגברת האכיפה, גם באמצעות נסות וגם באמצעות עידוק הכתרים, אבל אני מעדיף הידברות והבנה. הרי אנחנו מצילים חיים. מה זה להוריד את שיעור התחלואה? זה להוריד את שיעור התמותה. כי שיעור התחלואה גובה, כשיש לך איקס חולים, יש אחוז קבוע שמתים. וכשאתה מוריד את התחלואה, אתה מציל חיים. אז הסגר הזה שאנחנו הובלנו, הציל חיים. עכשיו הוא מוביל כרגע, כשאתם משווים את זה לאירופה, ראיתם את זה לאירופה? ראיתם שהערוצים הפסיקו להשוות לאירופה? אתם יודעים למה? לא אתם, כן. אתם יודעים למה הם הפסיקו להשוות לאירופה? סגרים.
לא, משום שאנחנו במצב הרבה יותר טוב מאירופה. כל מדינות אירופה, שיעור ההדבקה לנפש, הרבה יותר גבוה משלנו. כולם, בלי יוצא מכלל. נדמה לי שנשארה גרמניה, אבל לדעתי עברה אותנו אתמול. כל אלה, זאת אומרת, עברה אותנו לרעה. אני לא אומר את זה בשמחה. יש שם מדינות שאני מאוד... הרבה מדינות שיש שם ידידים שלי, למשל אוסטריה, צ'כיה, הולנד, וגם מדינות אחרות. הם כולן עכשיו במצב הרבה יותר קשה משלנו. ולמה? כי אני אמרתי שברגע ש... אנחנו ננהיג את הסגר, אנחנו נקדים את אירופה, ואירופה תלך אחרינו. זה בדיוק מה שהיה בגל הראשון. הקדמנו את הסגר, יצאנו מזה לפני כולם, וכך קורה גם עכשיו. עכשיו, את זה לא תשמעו בערוצים. אין סיכוי. יעשו לך כתבות מאנטרטיקה, העיקר לא לה... ימצאו שם איזה שלושה פינגווינים. אפשר התייחסות למחולה של הספינה שהתקבלה היום? טוב, אני מצטער ש... שומעים את זה מתוך הממשלה, אופוזיציה מתוך הממשלה, אולטימטומים. הרי התגייסנו כולנו כדי לטפל בקורונה, אנחנו עושים את זה, צריך לשים בצד את הפוליטיקה, מטפלים גם בתקציב, גם של 2020, כפי שסיכמו, גם מכינים את 2021. נורא מצער שזה הכיוון שהם הולכים, אני חושב שכולם צריכים להתלכד יחד כרגע, כדי להמשיך את ההצלחה הזאת. סליחה? בדיוק מה שסיכמנו, יש סיכום, חתמנו על חוק. ביחד, הם שוכחים, אפילו לא יודעים על מה הם הסכימו. זה פשוט, זה מה שסיכמנו, זה מה שאנחנו עושים, וצריך ללכת יחד. רק על האמירויות התייחסות שלך, קיבלתם היום את הספינה השנייה מהאמירויות. זה חוויה שקשה לתאר. קודם כל, אני לא יודע אם עליתם פעם על ספינה כזאת, זה לא בדיוק ספינות סירות הזודיאק, שאני זוכר מהאימונים שסיירת מטכ"ל בשייטת. זה דבר כל כך גדול. של מאות מאות מטרים עם מקולות של סחורות שמגיעות למדינת ישראל, סחורות זולות, מוצרים זולים וטובים, מן הטובים בעולם, מאזור הסחר החופשי המתקדם ביותר בעולם. פתאום אנחנו עכשיו, לא סמטה ללא מוצא, אנחנו צומת, הב, מרכזי, וזה יוריד את המחירים לכל, זה יוריד את יוקר המחיה, צריך להבין מה זה עושה. זה יוצר את התחרות שמורידה את המחירים, וכל אזרח ירגיש את זה בכיס שלו. עכשיו, חוץ מזה שבאים מן המשלחות, מחר באה משלחת רשמית ראשונה מהאמירויות לישראל, יצאה משלחת רשמית ראשונה אתמול מישראל לבחריין, חתמו על 7 הסכמים, פנטסטי. זה פשוט היסטוריה מתהווה, לא תשמיע איזה מילה שם, מהאופוזיציה. אתה חושב שרדת מודאג מההתחזקות של נפתלי בנט בסקרים? לא. אני אף פעם לא מצליח בסקרים, רק בבחירות. תודה רבה. ראש הממשלה נתניהו, תודה. אבל שמתי לב שבנט, רגע, אתה מדבר על בנט ש... הצביע למען לפיד, כן? אי אמון, והצביע עבור לפיד כראש ממשלה. אז שיחליט, אם הוא ימין או לא ימין, שיחליט, אבל זה, אני חושב, הדים הרבה אנשים, זה הדים גם אותי. אני יכול להבין שמצביעים להפיל, לפזר כנסת וכו', אבל להצביע עבור יאיר לפיד כראש ממשלה? ברית אחים. תודה. ראש הממשלה נתניהו, תודה רבה. כן, כך היום מוקדם יותר בכנסת. לעניין הבא, רצח נשים שני היום. אישה כבת 60 נמצאה היום ללא רוח חיים בדירה בבאר שבע. גופתה נמצאה לאחר ששוטרים הוזעקו לרחוב מבצע עובדה בעיר בעקבות דיווח על אדם שנמצא על גג בניין וככל הנראה מנסה לשים קץ לחייו. השוטרים הורידו אותו מהגג והעבירו אותו לטיפול רפואי שבמהלכו עלה החשד שהוא פגע בבת זוגו עם פטיש. מוקדם יותר בשכונת קריית חיים שבחיפה נמצאה גופת אישה כבת 30 ועליה סימני דקירות. בן זוגה בן 28 נמלט ונעצר לאחר מכן על ידי שוטרי סיור. הוא עוכב לחקירה והם הגיעו לדירה שברחוב דגניה. בהיעדר מענה פרצו למקום ומצאו את בת זוגו כשהיא ללא רוח חיים. היא סבלה מאלימות גם מבן זוגה הקודם שמרצה עונש מאסר. כל כך עצוב. מיד אחרי הפרסומות אנחנו נהיה כאן עם סקר מיוחד מי המועמד המתאים להיות פרויקטור הקורונה. הפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. חזרנו ואנחנו רוצים להוסיף ולהתעדכן בנתוני הקורונה ואנחנו אומרים עכשיו שלום וערב טוב לטל ברוש, מנהל המחלקה למחלות זיהומיות בבית החולים אסותא באשדוד. שלום. שלום, ערב טוב. אז בוא תן לנו תמונת מצב אצלכם במחלקות הקורונה. אז המצב הוא
האמת השתפר בהרבה, מספרי החולים בבתי חולים ירדו, אני חושב שאצלנו קיצצנו בערך בחצי את מספר החולים המאושפזים, וזה משהו שקורה כרגע בכל בתי החולים בארץ. ואנחנו רואים פחות חולים פונים למיון, פחות חשודים מגיעים, אז התמונה כרגע היא טובה, המספרים מבטיחים, גם אם יש איזשהו חשש שהמספרים לא, הם יכולים להיות קצת משקרים, אני חושב שיש אולי אוכלוסיות שכרגע לא נבדקות בצורה יזומה, אבל עדיין חולים קשים, לא ניתן להסתיר אותם, הם בסוף מגיעים לבית חולים. זה אבל, התמונה הטובה הזאת היא מעוררת בי ובהרבה אחרים דאגה, כי זה מה שקרה גם ביציאה מהסגר הקודם, היו מספרים טובים, היו מספרים מצוינים, הציבור התהפך לחלוטין, זאת אומרת, חזר בלי מגבלות, חלק מהאנשים בלי קצת אחריות אישית ואחריות קהילתית. אז באמת מה שאני רוצה לשאול, כן, אז מה שאני רוצה באמת לשאול אותך, דוקטור ברושי, האם העובדה שעכשיו היציאה מהסגר היא מאוד מאוד הדרגתית ואיטית, אולי מספרת לנו שאנחנו בפני עלייה יותר איטית במספרי הנדבקים בניגוד לסגר הראשון שיצאנו ממנו? יש איזשהו מקום לאופטימיות? יש המון מקום לאופטימיות. זאת אומרת, אפשר לעשות את זה אחרת. השאלה אם נצליח לעשות את זה אחרת. אי אפשר כרגע להגיד איך אנחנו יוצאים מהסגר, כי רק בימים האחרונים התחלנו לצאת מהסגר, אנחנו רק בשלב הראשון. אני מוטרד ומודאג מתהליך שקרה בפעם הקודמת של קרסום בהמלצות המקצועיות. זאת אומרת, מנהיגים, פוליטיקאים, ראשי ערים, מנהיגים מקומיים וכן הלאה, כל אחד רוצה לקדם את הפלח אוכלוסייה שלו, את המגזר שלו, רוצה כמה שיותר לחזור לחיים רגילים וחופשיים, ורבים אחד עם השני מי עושה את זה יותר מוקדם, מי פחות פרייר, אצל מי האוכלוסייה פחות תישאר מוגבלת. כן. בסוף מחרסמים ומחרסמים בהנחיות, ואי אפשר לרמות את הקורונה. זאת אומרת, בפעם הקודמת, גם מי שהיה מאוד חכם והתחכם, זה חזר לו. ישיבות שנפתחו למשל במתכונת שאפשרה הדבקה של מאות בחורי ישיבה, אז חוו את זה. ומילא הייתה הדבקה בישיבות, זה לא כל כך חשוב, כי זה בחורים צעירים ובריאים, אבל אותם בחורים בסוף הולכים הביתה, הם לא בסיביר, הם כלומר, חוזרים הביתה, הם מדביקים כן, את ההורים. כלומר, אתה אומר רק עד שכל מעגלי הציבור בישראל יבינו שכל אחד משפיע על השני, וזה לא אחד על חשבון השני, אלא חייבת להיות כאן סוג של ערבות הדדית, רק אז נצליח לצאת מהמצב הזה. זו גם ערבות הדדית, וזו גם לדעתי אחריות אישית של מנהיגים. זאת אומרת, אני מופתע קצת, למשל, כרגע מנהיגים שרוצים בתוך המגזר שלהם לשחרר חופשי, אני מצפה שמנהיגים כאלה יבואו אלינו, אל הרופאים, ויגידו, אתם בטוחים שאפשר לשחרר? תעזרו לנו איך לעשות את זה יותר בטוח. אנחנו לא רוצים סבים וסבתות שימותו במגזר שלנו, כי זה מה שקרה גם בפעם הקודמת. ובמקום זה אני כרגע רואה, למשל, רבנים שקוראים לשחרר את ההנחיות ללא בקרה. כן. ואני מפחד לאותו מגזר, עזבי את הערבות ההדדית ואת ההשפעה שלהם על מגזרים אחרים. אנחנו מטפלים כל הזמן באנשים מהמגזר הזה בבית חולים, כולל אנשים שנזכרו. כן, בטח באשדוד. בטח באשדוד שם יש קהילה חרדית מאוד גדולה. בהחלט. שרובה, אני חושב, מקפידה על ההנחיות, אבל בסוף, גם אם בשוליים יש כאלה שלא מקפידים, אנחנו יודעים שעשרה, 20% מהאנשים מספיק שהם נדבקים, והם לגמרי יכולים ליצור התפרצויות בתוך הקהילה שבה הם נמצאים. כן, נקווה באמת שהמספרים יוסיפו לרדת. דוקטור טל ברוש, תודה רבה לך. בבקשה, להתראות. בתחילת חודש הבא אמור פרופסור גמזו לסיים את תפקידו כפרויקטור הקורונה. הלל, אנחנו חוזרים אליך. סקר חדש של ערוץ 20 למעשה ביקש לבדוק מיהו המועמד המוביל או המועדף להיות פרויקטור הקורונה. כן. אתה עם הנתונים. כן, אז באמת יחסית אני יכול להגיד שאני לפחות מופתע מהמקום הראשון, שבמקום הראשון בסקר שלנו, זה הפרויקטור הנוכחי, רוני גמזו, תכף אני אסביר. מיד לאחריו נפתלי בנט, אותו בן אדם שכתב ספר על איך לנצח מגפה בעניין,
ולאחריו מנכ״ל משרד הבריאות לשעבר, משה בר סימן טוב, פרופסור גבי ברבה, שכבר הכריזו עליו במקומות כאלה ואחרים כפרויקטור לפני רוני גמזו, במקום הרביעי, ובסוף אלוף במיל רוני נומה, שהוא למעשה זה שאמור בעצם לטפל בכל התפרצות נגיף הקורונה במגזר החרדי. אז אני אגיד מדוע אני מופתע. רוני גמזו למעשה מלבד הרבה יחץ לנגיף הקורונה ולטיפול בו, לא הצליח להביא איזשהו חותם משמעותי בטיפול בנגיף. הוא למעשה נבחר, וכבר בימים הראשונים ולאורך חודשיים אמר, אני אצליח להוריד תחלואה ללא סגר. בסופו של דבר, מדינת ישראל נכנסה לסגר, כי הייתה צריכה להיכנס עוד לפני שהוא נכנס לתפקידו. אז בנושא הזה, אני חושב שהציבור מעט מבין אחרת. היו אגב גם אצלנו מומחים, רופאים בכירים שהתראינו ואמרו שכל פרויקטור אחר שהיה מביא את הנתונים ל-9,000 נדבקים ביממה, סביר להניח שהיה מניח את המפתחות והולך הביתה. חד משמעית. אני גם חושב שבחודש נובמבר הקרוב שהוא מסיים את תפקידו ואמור לחזור לאיכילוב, הוא בהחלט יעשה את זה, למרות שאני יכול להגיד שגם אצלנו יולי אלדשטיין אמר שהוא די שבע רצון והיה שמח שהוא ימשיך בתפקידו. לגבי המקום השלישי בסקר, משה בר סימן טוב, אני יכול להגיד שאנשים בסביבתו אומרים שהוא לא פוסל חזרה לעשייה ציבורית בכל הקשור נגיף הקורונה כפרויקטור. הוא כרגע פחות מתכוון לעשות. כשבאמת ראינו את רוני נומה מגיע רק ל3%, אותו איש שאחראי על התחלואה במגזר החרדי, אולי בשל חוסר ההצלחה שלו בתחום הזה. וחוסר אמון הציבור, זה גם משהו שחשוב לציין אותו, ובין את הנתונים האלה אני חושב שזה סביב הפופולריות שלו, שעולה לפי כל סקר, שבאמת כבן אדם שהוא מחזיק בעמדות ימין, שזה רוב מדינת ישראל, ונמצא באופוזיציה, ולמעשה קל לו לבקר אותה מבחוץ ולהגיד מה נכון לעשות ומה פחות נכון לעשות. אז באמת מביא לכאן נתונים יחסית גבוהים. בהזדמנות זו גם אפשר לאחל כמובן לבנט החלמה ובריאות איתנה, שנמצא עם כאבים בצווארו כבר יותר משבוע. כן, היום אגב הוא מפרסם שזו פריצת דיסק ישנה מהצבא. ישנה, כן, הוא עשה שירות משמעותי מאוד נכון. בצבא ההגנה לישראל. אם נחזור חזרה לסקר שלנו, בסופו של דבר אפשר להבין שני דברים. אחד, שהציבור פחות מאמין למה שקורה סביב ההתפרצות במגזר החרדי, והוא למעשה רוצה לאו דווקא את אנשי המקצוע, גם משה בר סימן טוב וגם נפתלי בנט, זה לא אנשים שהם רופאים, זה אנשי ניהול, ללא ספק ניהול מוכח, ואולי אלה הדמויות שהם יותר היו רוצים לראות במי שהתעסק ביציאה ממשבר הקורונה. הללויה ביטון רוזן, תודה רבה לך, תודה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. חזרנו ומצטרף לנו עכשיו אלי פלא, יושב ראש המכון החרדי למחקרי מדיניות. שלום, ערב טוב. תן לנו תמונת מצב של איך נראה השבוע או מתחילת השבוע המגזר החרדי אחרי שלא מעט רבנים או הרב קנייבסקי הורה על פתיחת תלמודי התורה. עוד עדיין מוקדם לדעת מה תהיה ההשפעה של הפתיחה החלקית מאוד של הלימודים במסגרות לבנים, אבל קודם כל התמונה של התחלואה, פרסמנו גם היום את הנתונים, כמעט ללא יוצא מן הכלל כל הערים החרדיות והשכונות ירדו והן כבר לא אדומות, וזה אומר שהחששות שסוכות ושמחת תורה יגדילו שוב את התחלואה, לשמחתנו התבדו. אנחנו רואים מגמה משמעותית של ירידה, רק לדוגמה, בני ברק שעד לפני כשבוע דובר על ממוצע של 300 חולים, ירדה היום לרמה של 109, זאת אומרת ירידה של קרוב ל-70%, זה נכון גם בירושלים, זה נכון גם בשכונות אחרות. ולכן במובן הזה אני חושב שהסגר וההתנהגות של האוכלוסייה השיגה שליטה גם במגזר החרדי. השאלה היא באמת מה יקרה מכאן והלאה. כלומר, אם חלק מתלמודי התורה נפתחו בניגוד להנחיות, האם אנחנו לא נמצא את עצמנו שוב בעלייה של נתוני התחלואה בעוד שבוע לצורך העניין? תראה, אני חושב שקודם כל פתיחת מוסדות הלימוד היא שאלה גדולה. אנחנו ראינו מה שקרה בתחילת ספטמבר בכלל האוכלוסייה. ברור לנו שילדים הם בעלי סיכוי הידבקות הרבה יותר גבוה, והסיכון הוא משמעותי.
השאלה אם זה ילדים עד גיל 6 או ילדים עד גיל 9, לא נראית לי, עוד פעם, אני לא מומחה גדול, אבל לא נראה לי שהיא השאלה שמשפיעה. השאלה שאת שואלת ובצדק היא, מה אנחנו עושים בהינתן שנפתחות מסגרות לימוד לבנים, כדי לצמצם עד למקסימום את התחלואה, וכאן אני יכול להעיד שכברניטי הקהילה מנהלים דיאלוג אינטנסיבי בשבוע האחרון, מאז שהגיעה פנייתו של הרב קניאבסקי, לנסות ולמצוא פתרון. עלו מודלים שאני חייב להגיד שעל פניהם נראים מודלים מאוד הגיוניים. אני לא יודע אם אתם מכירים, אבל המודל העיקרי דיבר, כיוון שהצפי הוא שהבנות לא יחזרו למערכת עד, או הבנות, לא רק הבנות, תלמידי בתי הספר בכיתות הבינוניות והגבוהות לא יחזרו, ייקח עוד חודשיים או שלושה. כן. ההצעה הייתה שבו נפתח מסגרות מצומצמות לבנים שהתפזרו גם על פני המבנים של הבתי ספר לבנות, וזה אנחנו נרוויח שני דברים. א', זה יאפשר באמת למידה בקבוצות קטנות מאוד. שוב, יש לנו בעיה קשה שכרגע זה מתנהל ללא דיאלוג, ואני מודע לה ואני מוטרד ממנה. כן, יש גם בעיה קשה שלא לגמרי שומרים על ההנחיות בתוך מוסדות הלימוד עצמם. כלומר, גם שם לא תמיד עוטים מסכות, שומרים על רווחים מאוד מאוד קשה. לא, אבל אני חייב להגיד שוב, הניסיון שלנו, ולכן אני אומר, החשיבות של הדיאלוג היא קריטית, כי אתה בסופו של דבר אומר, אוקיי, אני מבין שיש אוכלוסייה שמבקשת תוכנית ייחודית, כמו שעשינו אגב במתווה הקפסולות לישיבות. אגב, בניגוד למה שאמר קודמי דוקטור טל ברוש, אני חושב שהוא לוקה קצת בחוסר הבנה של התהליך שקרה בישיבות. הישיבות בנו מודל שהמודל הזה הוכיח את עצמו, 30,000 תלמידים נכנסו מרצון לסגר ולקפסולות, קודם כל ניתקו אותם מהקהילה. צריך לזכור, מדובר במשקי בית שחלקם מאוד צפופים, והיכולת להוציא מתוך משק הבית 30,000 צעירים, שהם אגב האוכלוסייה בעלת סיכון ההדבקה הגבוה, כן. עוזרת גם מאוד לקהילה. אז אני רוצה בכל זאת להקשות עליך, כי היום סקן הפוסקים, הרב שטרנבוך, מוציא פסק הלכה חריף שקובע שמי שמעביר מידע למשטרה על פעילות תלמודי התורה או על חתונות, לא יצטרף למניינים. טוב, אני קטונתי, ואני בהחלט מסכים שאנחנו בסיטואציה סבוכה. יש לנו בעיית אמון קשה. אני חושב שבמשך השנים משטרת ישראל השכילה לבנות יחסים טובים עם הקהילה החרדית. מערכות הרווחה, דרך אגב, זה אחד התחומים שבהם ראינו בעשור וחצי האחרון התקדמות גדולה מאוד לשיתופי פעולה על עבירות מין ועבירות אחרות בקהילה ושיתוף פעולה עם המשטרה. ונשאל כולנו את עצמנו מה קרה שהאמון כל כך נסדק. ואני חושב זאת שאלה שכולנו, לא רק אנשי תקשורת, צריכים לנסות ולראות איך בונים מחדש אמון. כשאני שומע קריאה של רב כזה או אחר, או קהילה שאומרת, אני לא רוצה לדווח על אירוע כי אני חוששת שיעשו בזה שימוש לא הוגן, אז אני קודם כל מנסה לראות מה אני יכול לעשות כדי להחזיר חזרה את האמון. ואני מודה, כרגע יש שבר גדול בין משטרת ישראל. ראינו אירועים קשים מאוד, אלימים מאוד, יוצאי דופן בהתנהלות של המשטרה. לא ראינו אגב אכיפה אפקטיבית במקומות שהיו הפרות שהצדיקו, ראינו יותר התנפלויות וניסיונות לייצר את תמונת ניצחון. כן. והדברים האלה רק לוקחים אותנו אחורה. אבל אני חוזר רגע לתלמודי התורה, ליטל. מה שאנחנו מנסים להגיד זה שבהינתן שיש אוכלוסייה שאומרת אנחנו חייבים פתרון ללימוד התורה. כן. קיבלתי היום תמונות של מסגרות שבהם הילדים כולם עוטים מסכות, יושבים 10 תלמידים עם הרבי שלהם בחדר המדרגות של הבניין, שומרים על מרחקים. במקום שאנחנו ננסה להתכחש, בואו ננסה לייצר בדיאלוג מודלים שנרוויח מהם תאום, נרוויח מהם גם שנוריד את העומס למשקי הבית. צריך לזכור לי, טל. כן, השאלה היא גם איך מסתכלים על זה מגזרים אחרים, שהם נותרים סגורים. זו גם סוגיה, למה מגזר אחד פותחים ואחד סוגרים, זו גם סוגיה סבוכה. מסכים איתך שבהיבט הזה יש לנו בעיה קשה מאוד. אני מוטרד מאוד גם שחלק מהחברה החרדית לא מספיק רגיש לאיך הוא נתפס, אבל אני אומר עוד פעם, כמי שבסוף צריך להוביל תהליכים, אנחנו צריכים לנהל תאום. ואני חושב שבני ברק וירושלים וערים אחרות הראו שברגע שנוצר תאום בין המנהיגות המקומית, הרשות המקומית, להנהגה הרבנית, הצליחו להשיג ירידה משמעותית בתחלואה. אירוע תלמודי התורה חייב פתרון, הוא לא יכול להימשך כאן. ואני חושב שפתרון בסופו של דבר במקרה הזה הוא מתבקש, כי אין סיכוי שמשקי בית של 6 ו-8 ילדים, בנים ובנות, יוכלו לתפקד אם לא ננסה לעשות הפרדה, לשלוח את הבנים לקפסולות, לתת לבנות אפשרות ללמוד מהבית, ואז אולי אם נייצר תאום, נוכל לייצר כללים שגם ישמרו על בטיחות של הקהילה.
כן, אין ספק, ובואו נקווה באמת שנראה את הנתונים נשארים נמוכים. אלי פלא, יושב ראש המכון החרדי למחקרי מדיניות, תודה רבה לך. תודה. תודה וערב טוב. 16 מיליארד שקלים, זה הסכום הגדול שהוציא עד כה המוסד לביטוח לאומי לתשלום דמי אבטלה בשבעת החודשים הראשונים של משבר הקורונה. דמי הביטוח הלאומי משולמים מאז תחילת המשבר, לא רק למובטלים שפוטרו, אלא לראשונה גם לכל מאות אלפי העובדים השוהים בחופשות ללא תשלום. ארז צדוק, פרשננו הכלכלי, אתה עם הפרטים. כן, ליטל, אכן 16 מיליארד שקלים זה סכום עצום. אם אנחנו מדברים על שנה רגילה ממוצעת, אנחנו מדברים על 4 מיליארד שקלים שמשולמים כדמי אבטלה. כמו שאמרת, עכשיו זה לא רק דמי אבטלה, אלא זה גם דמי חל"ת בסכום הזה. לזה תוסיפי 6.6 מיליארד שקלים, אגב, ששולמו כמענקים לאזרחים, אותם 1,500 שקלים לזוג ו-750 ליחיד. המון כסף, הרבה יותר משנים רגילות, אבל אני חושב שצריך להסתכל על זה כמו ששר האוצר מסתכל על זה. הוא רואה את הסכום הזה והוא אומר, הכסף עובר לאנשים שאין להם עבודה, הכסף עובר לאנשים שזקוקים לו בשנה הקשה הזאת, וטוב שהכסף עובר ומגיע ליעדו. כן, כשאני רוצה להספיק עוד עניין איתך, ארז, דוח מבקר המדינה שמתפרסם היום, מותח ביקורת על הטיפול בניצולי השואה. כן, בדוח הקודם שנעשה בעצם ב-2017, 67% מכלל ניצולי השואה היו זקוקים להשלמת הכנסה. אנחנו מדברים על, אגב, על ניצולי שואה שמקבלים מביטוח לאומי סדר גודל של 4,000 שקלים לחודש. מזה הם צריכים לחיות, לשלם שכר דירה, אוכל, חשמל, תרופות, כל הדברים האלה ב-4,000 שקלים בחודש. בדוח הקודם ב-2017 מבקר המדינה ביקש לעשות תיקונים, הגענו ל-70% מניצולי השואה שזקוקים לזה. אנחנו מדברים על 51,000 איש, הם הולכים ונגמרים, ועדיין לא רק שהליקויים לא תוקנו, אלא האחוז מניצולי השואה שצריכים את זה הולך וגדל. מבקר המדינה מעביר ביקורת, ובצדק, לאנשים האלה חייבים לעזור. אני רוצה להתעל עוד משפט אחד, דוח מבקר המדינה מעביר מסר מאוד חשוב, ואני רוצה לפנות לצופים שלנו. כן. הוא מדבר על כך שמענק מס הכנסה שלילי, 30% מהאנשים שזכאים לו לא באים לקחת אותו. עכשיו, כרגע יש גם מענקי קורונה שמגיעים לאותם אנשים, ואם הם לא לוקחים את המענק השגרתי הרגיל, הם לא יקבלו את מענק הקורונה. אם אתם מסתכרים בין 2,000 לפחות מ-7,000 שקלים, תעשו בגוגל מענק מס הכנסה שלילי או תיכנסו לאתר מס הכנסה. אם אין לכם אינטרנט, לכו לסניף הדואר הקרוב, תמלאו שם תפסים. זה כסף שמגיע לכם גם בשגרה, בטח עכשיו בתקופת הקורונה, יש מענקים מיוחדים, חבל לא לקבל את זה. כן, מעניין וחשוב. ארז צדוק, תודה רבה לך. תודה. תודה רבה. ביום חמישי הקרוב, נשיא ארצות הברית דונלד טראמפ ויריבו במרוץ לנשיאות, ג'ו ביידן, יקיימו אימות ראשון מאז שטראמפ חלה בנגיף הקורונה. מצטרף אלינו עכשיו טל היינריך, כתבתנו בארצות הברית. ערב טוב. ערב טוב, אלן ליטל. אז מה מצב הקמפיינים של טראמפ וביידן עכשיו, ממש רגע לפני הסוף? זהו, אנחנו ממש שבועיים לפני הבחירות, ככה בישורת האחרונה. 27 מיליון איש ברחבי ארצות הברית כבר הצביעו במה שנקרא פה הצבעה מוקדמת. ונכון לעכשיו, האסטרטגיה של שני הקמפיינים, כמו שהיא נראית כרגע, היא לא יכלה להיות שונה יותר. הנשיא טראמפ רץ מעצרת לעצרת. ראינו אותו בסוף השבוע האחרון ככה בנבדה, אחר כך הוא היה בקליפורניה, למרות שכמו שאנחנו יודעים, זו מדינה כחולה, כלומר דמוקרטית מובהקת, אבל גם שם, במעוז הדמוקרטיה האליטיסטי, אם תרצו, של בברלי הילס, אנשים מחזיקים דגלים ויוצאים לרחובות וככה מראים, מפגינים את התמיכה שלהם בטראמפ. לעומת זאת, אנחנו רואים את הקמפיין של ביידן ממש שקט. אנחנו אפילו שומעים פה מערוצי החדשות, קחו בחשבון שהיום זה יום שני, כלומר היום הראשון של השבוע כאן באמריקה, ועד יום חמישי, עד אותו דיבייט שציינת שהתקיים בנשוויל, אנחנו לא צפויים לראות את ביידן בציבור.
הוא מצד אחד כנראה בוחר להתכונן לקראת הדיבייט, יש כאלה שאומרים, או שאת יודעת, מעדיף לא להיות בחוץ כדי לא להיות מותקל בשאלות הקשות. הרבה רפובליקנים כאן מאוד, אגב, כועסים או עצבניים על העניין שאת הדיבייט שציינת, שהתקיים בנשוויל, תנחה כתבת הבית הלבן של רשת NBC, שהיא מישהי שרשומה כדמוקרטית, כלומר עד עכשיו במהלך הקמפיין הזה, לא ראינו מנחה של דיבייט או של טאון הול, שזה בעצם פורמט של שיחת עם, עם מנחה שהוא רשום כרפובליקני, וכמו שאתם יכולים לדמיין, זה דבר שמעלה כאן לא מעט ביקורת מהימין. כן, אז מה באמת צפוי לנו בעימות הקרוב הזה בין טראמפ לבין ביידן? אם אמרת שביידן מוותר על הזירה הזו או על השואו שכרגע דונלד טראמפ עושה, מה צפוי לנו בעימות? אני יכולה להגיד לכם מה לא צפוי באימות, שזה לא יהיה הרבה, כלומר, הרשימה של ששת הנושאים שידברו עליהם כבר פורסמה, כלומר, בין היתר זה דברים כמו התחממות גלובלית, או ענייני אקלים, או ענייני הגזע בארצות הברית, בין היתר גם שוב נראה לי ידברו על עניין הקורונה, אבל יחסי חוץ, foreign affairs זה לא משהו שיהיה שם, כלומר, אני מנסה להתאים רגע את מה שאני מדברת פה לקהל ישראלי, עלינו יכול להיות שלא ידברו. השאלות, מה שמתעצבנים פה הרבה רפובליקנים זה שהתקשורת לא שואלת את ביידן את השאלות הקשות, כלומר, האם המנחה תשאל את ביידן על אותה פרשיית אימיילים של הבן שלו, שבעצם חשפה שכביכול ביידן לא דבר אמת, שהוא לא ידע שום דבר ולא הייתה לו שום נגיעה לגבי העניינים שלו, של הבן שלו, הנטר, בנוגע לסין ואוקראינה. סביר להניח שהנשיא טראמפ ינסה להציף את העניין הזה, כי זה באמת משהו שביידן ככה חוטף אש עליו מכל כיוון כרגע, אבל כרגע האסטרטגיה שלו היא לשתוק, זה האינטרס של הקמפיין שלו. כן, כשכרגע באמת הסקרים לא מראים תמונה אופטימית עבור הקמפיין של טראמפ, אבל הוא כבר היה בסרט הזה ב-2016, ובכל זאת הוא ניצח, אז עד כמה באמת אפשר לסמוך על הסקרים? אנחנו כאן בישראל יודעים שהסקרים לא ממש משקפים את תמונת המצב. כן, זה נכון לגמרי. קמפיין טראמפ, תראי, והנשיא עצמו, כמובן שהם לא מתרגשים מהסקרים המרכזיים שמראים ברמה הלאומית פער של 10% לטובת ביידן, וגם הובלות משמעותיות בכמעט כל מדינות המפתח, אלה שיכריעו בסופו של דבר את גורל הבחירות. אבל טראמפ לא רק שלא מתרגש מזה ליטל, במהלך סוף השבוע הוא גם מצייץ גל אדום בדרך, כלומר, הצבעה סוחפת רפובליקנית. כמובן שזה חלק מהאסטרטגיה שלו לעשות את זה, אבל גם על מה הוא מסתמך? מצד אחד הוא מסתמך על זה שהמגמה שהוא רואה בשטח, שיש הרבה התלהבות בשטח בכל מקום שאליו הוא מגיע, וזה משהו שקשה ככה למדוד בסקרים. והדבר השני כמובן זה גם סקרים פנימיים של הקמפיין שלו, שכנראה מציגים לו תמונה אחרת. צריך לומר שבכל הנוף הזה של הסקרים שמנבאים שיש לטראמפ הר תלול מאוד לנסות לטפס עליו אם הוא רוצה, לנצח, יש סקר אחד שהוא די חריג, סקר של קבוצת טרפלגר מראה תחזית הרבה יותר אופטימית עבור הנשיא טראמפ, והסקר הזה, אם יש לנו זמן, אני ארחיב טיפה, הוא יוצא משתי נקודות הנחה מאוד, מאוד מעניינות, מאוד מעניינות. קודם כל, הסוקר הזה, היו לו שתי הצלחות מאוד חריגות ב-2016, הוא היחיד שצפה שטראמפ ייקח את מדינות מישיגן ופנסילבניה. והסקר הזה אומר שני דברים. קודם כל, שהאוכלוסייה שיש לה את הזמן ואת החשק לענות לשיחת טלפון של סוקר שעורכת משהו כמו 15 ל-20 דקות, היא אוכלוסייה מסוימת. כלומר, היא לא מדגם שמשקף את התמונה המלאה של המצביעים באמריקה. מעניין. הדבר השני שהוא אומר, זה תופעה שאנחנו מכירים אצלנו, של מצביעים בישנים. שאלה שלא יגידו שהם מצביעים טראמפ, את יודעת, גם אצלנו בימין יש את אלה, מחשש לביקורת, כי אם אתה מצביע טראמפ ב-2020, אז אתה גזען ואתה סקסיסט ואתה הומופוב ואתה, אתה יודע, את כל הדברים השליליים. אז בשביל לנסות לכמת את המצביעים האלה, הם שואלים לא רק עבור מי אתה תצביע בבחירות הקרובות, אלא עבור מי נראה לך שהשכנים שלך יצביעו, מי המשפחה שלך יצביעו. כלומר, הדמוקרטים לא יכולים להיות רגועים כרגע, גם אם הם מובילים בסקרים, אם נסכם את זה ככה. מעניין, מעניין מאוד. תובנות מעניינות, ובעיקר הכיתוביות המאוד גדולה הזו ששם בארצות הברית, שאולי לא מאפשרת להם לספר בגאון למי הם מצביעים. טל איינריך מניו יורק, תודה רבה לך. תודה. אנחנו לעניין הבא, אירוע חריג הבוקר בעוטף עזה, במהלכו נדרשו החקלאים שלא להגיע לאבד את אדמתם. קובי פינקלר, פרשננו הצבאי, מה אתה יכול לספר לנו על האירוע הזה?
פחות ממה שאני יודע, פחות ממה שאני יכול לספר, אבל רק לומר שני דברים. הדבר הראשון שצהל מוציא הבוקר הזה, הודעה יחסית חריגה, לאור עבודות הנדסיות על הגדר, צהל ביקש מן החקלאים להתרחק מן הגדר, להתרחק מן השטח הסמוך לרצועת עזה, ולמעשה בפועל לא לאבד את אדמותיהם. זאת הנקודה הראשונה שאפשר עליה לדבר. הנקודה השנייה שאפשר עליה לדבר הערב הזה, שאנחנו נמצאים בתקופה יחסית מתוחה סביב רצועת עזה. זה גם החל ביום שישי האחרון, כאשר מחבלים מהג'יהאד האסלאמי ככל הנראה יורים לעבר נתיב העשרה בצפון רצועת עזה, ועד עכשיו ליטל לא שמענו ולו פעם אחת תגובה של צה"ל. גם לפני כשלושה שבועות לאזור קרן שלום נורתה גם כן רקטה, גם היא נוחתת אומנם בשטח פתוח, אבל לא ראינו תגובה משמעותית של הצבא. זה קשור גם בהסכמים עם הקטרים, בניסיונות להגיע לשם לפשרה, למצב שבו הקטרים יעבירו את 100 מיליון הדולר, לא כפי שמעבירים היום 60 מיליון, אלא הרבה יותר, אבל בכל שלב ליטל, וזאת הנקודה המרכזית, ואני מניח שנדבר גם אחר בערב ומוחרתיים בערב, ואז נוכל לפרט הרבה יותר ולספר ולגלות מה שנסתר הערב הזה, אבל בסופו של דבר צהל ערוך, צהל מוכן לכל תרחיש בסביב הרצועה, ולכן מאמן את כוחותיו. בשבוע שעבר עשה תרגיל של לוחמת אש סימולטנית, וזה בהחלט מראה על המוכנות הגדולה של הצבא. כן, אין ספק. עניין נוסף איתך, קובי, מבקר המדינה, מותח ביקורת על המוכנות של הצבא להתמודד עם איומים כימיים. כן, זאת בהחלט נקודה שצריך לשים עליה לב. אנחנו התרגלנו כבר לאיומים של האלוף במילואים יצחק בריק, מי שהיה מבקר צה"ל עד לא מכבר, שהצבא לא מוכן, שהצבא לא ערוך, התמודד עם זה גם הרמטכ"ל הקודם אייזנקוט וגם הרמטכ"ל הנוכחי כוכבי. אלא שהפעם, דמות אחרת, דמות ממלכתית, מבקר המדינה, כותב בסעיף האחרון שלו, בעמוד 59 מתוך 60 עמודים, שצהל אינו מתפקד כראוי בנושא של הלחומה הכימית, או בלשונו האבח, אמצעים ביולוגיים כימיים. זה התחיל כבר בשנת 2010, במלחמה שהייתה בין הסורים למורדים, כאשר הסורים השתמשו באמצעים כימיים, כלומר יש ברשותם אמצעים כאלו, ואז מדינת ישראל הבינה שזאת לא הנקודה שבה היא לחם צהל עם האויב, לכן גם המסכות היום לא בשימוש אצלנו, לא מרעננים אותם וכדומה. זה כן. אצל האזרחים. מה קורה אצל הצבא? שואל את עצמו המבקר, הוא בודק בשנה האחרונה, הוא מוצא שאכן באזור היבשה אין כשירות מספקת, לא נבדקו. גם הגדודים שאמורים לתפקד בנושא הזה, אותם גדודי האבח, לא תרגלו את עצמם בחודשים האחרונים כנדרש. צה"ל אומר שתי נקודות. נקודה ראשונה, קיבלנו בעומק לב את הנקודות שלך, המבקר המדינה כמובן, אנחנו ניישם את הדברים הללו, אבל אנחנו מוכרחים לומר שהחטיבות המרחביות כן ערוכות וכן יודעות כיצד לנהוג במקרה של מתקפת הבח. קובי פינקלר, תודה רבה לך על העדכון הזה, תודה. במלאת 7 שנים לפטירתו של הרב עובדיה יוסף, זכר צדיק לברכה, נשדר הערב בשעה 11:10 את התוכנית לזכרו, הולכים לפני המחנה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחר כך אנחנו נהיה עם הקולות של המשלחת שהגיעה לא מכבר מבחריין. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, ולפני שנמשיך, אנחנו רוצים להתעדכן מה יהיה הלילה בתוכניתו החדשה של גיל ססובר. לילה טוב מאוד. גיל, מה מצפה לנו הלילה? לילה טוב מאוד. אנחנו ניפגש כאן ממש אוטוטו עם תוכנית מספר 2, עם דוד דאור שיחשוף פן באישיות שלו, שלא הכרנו, עם שיר חדש שלו, וגם עם כל החדשות הטובות של היום הזה, עם יוזמות ברוכות ועם עדי זינגר, שתחשוף בפנינו את מה שהכי טוב מאוד ברשת. אז תהיו איתנו. 10:30, לילה טוב מאוד, 2. תבואו בשמחה ובגיל.
מצפים בקוצר רוח. עכשיו לעניין הבא, ישראל ובחריין חתמו אתמול על הסכם ביניים לכינון יחסים דיפלומטיים בין המדינות. היו שם שר החוץ של בחריין, מנכ"ל משרד החוץ שלנו, אלון אושפיז, והיועץ לביטחון לאומי, מאיר בן שבת, ומי שעוד היה שם והגיע ממש לא מזמן, הוא זאב לוי, סמנכ"ל לקשרים בינלאומיים באיגוד לשכות המסחר. היית שם גם בין החותמים על החוזים. שלום וערב טוב. ערב טוב, ליטל. שלום. כן, אז אולי לפני שנדבר על מהות ההסכמים, פעם ראשונה שלך בבחריין, שלכם בבחריין, ספר לנו איך נראית המדינה. קודם כל זה היה נורא מרגש, אני חייב להגיד שזאת הטיסה אלה לראשונה שטסה מעל ירדן, עברה את סעודיה המדברית, אתה רואה, מדבר ענק, ונוחתת במנמה של בירת בחריין. אני ישבתי ממש על הכנף והיה לי את הזכות לראות את הדגלון הקטן הזה בסוף הכנף של אל על בזמן שהמטוס נחת, וזה היה בהחלט חוויה מרגשת, כי זה היה הרגשה אזורית. תוך שעתיים וקצת, שעתיים וחצי, אתה כבר נמצא באזור חדש, נפתח לך ולפניך הרבה מאוד הזדמנויות, ואתה מרגיש את מידת ההיסטוריה קורית. שנחתנו שם, התקבלנו בצורה מאוד עדיבה, מאוד מכבדת, והיה הרבה מאוד מוטיבציה מצד המקומיים להראות לנו את המדינה ואת את היופי שבה, והם ראו שהם מאוד רצו, אנחנו נתרשם לרבה מהאירוח הקצר, אבל בהחלט קולע. הספקתם לראות קצת משהו מבחריין? בעיקר את אלון, אני חייב להגיד, ובעיקר את האנשים המאוד נחמדים, אבל על הדרך ראינו גם בנחיתה וגם על הדרך ראינו את המראות, את כל הבניינים הגבוהים ואת מנמה, שבהחלט נראית עיר שוקקת ועיר תוססת. אנחנו גם שמענו את זה מהרבה מאוד אנשים, גם הזרים שגרים שם וגם המקומיים. זה בהחלט מקום מאוד ליברלי יחסית למפרץ, יש אומרים אפילו שהוא אפילו קצת יותר מדובאי, מקום שהוא מאוד מאפשר, מקום שאפשר לשתות בו אלכוהול בצורה חופשית, מקום שהרבה מאוד אנשים באים לשם גם לתענוגות וגם לעסקים, וזה חלק מהתרבות ומההיסטוריה של אותו מקום, שלאי קטן נמצא בצומת גיאו-אסטרטגית מאוד מאוד חשובה, שמשחר ההיסטוריה כל הזמן חשקו בנקודה הזאת במפרץ, והיו שם הרבה מאוד כן. מדהים, מדהים. אז מה באמת תוכל לספר לנו על ההסכמים שנחתמו אתמול? אז אתמול, בניגוד לאיחוד האמירויות, ששם היו בעצם משלחת ממשלתית שבאה רק לדון על ההסכמים, אתמול כבר באה משלחת ממשלתית עם מנכ"לי משרדי ממשלה, שבאו כבר עם הסכמים מוכנים וחתומים, היו גם אמנם ועדות עבודה, ישיבות עבודה ככה של כל אחד מההסכמים, אבל סך הכל נחתמו בערך 7 הסכמים, גם בנושאים של חקלאות, של תעופה אזרחית, של מדע, של תקשורת, והרבה מאוד הבנות סביב של חוץ כמובן, של ויזות, הרבה מאוד הבנות סביב הרצון הזה לנרמל ולייצר בעצם סיטואציה שבו אנחנו חותרים כמה שיותר מהר לכך שאזרחים משני הצדדים יוכלו כבר לבוא ולהתחיל לעשות גם עסקים וגם תיירות וכדומה. כשהדברים האלה ברורים, אבל בוא תנסה לפרוט לנו, אם לצורך העניין יש אנשי עסקים שצופים בנו עכשיו, איך הדבר הזה יבוא לידי ביטוי בכיס שלהם? אז קודם כל, אחד הדברים שאנחנו, אחד ההסכמים החשובים שאנחנו חתם זה עם לשכת המסחר של בחריין, שזה לשכת המסחר מאוד גדולה, ואיך זה יכול לבוא? אז תראי, בחריין זה שוק אמנם קטן, אבל זה שער הכניסה לשוק הסעודי. זה בעצם המקום שבו חברות ישראליות יכולות לבוא כבר החל ממחר, או החל מהרגע שההסכמים האלה יתוקפו, לבוא לבחריין ולהיפגש עם חברות סעודיות שמה בבחריין, ולעשות עסקים ולהיכנס לסעודיה. לבחריין יש הסכם מכסים מול סעודיה, אין מיסים כמעט, לא מס אישי, לא מס חברות, וזה בעצם גן עדן לעסקים. שכר העבודה שם הוא מאוד מאוד נמוך, והתרבות העסקית היא מאוד מערבית ומאוד מאפשרת. אז בעצם השוק הסעודי זה השוק הכי רציני, הכי גדול והכי משמעותי מבין כל מדינות מפרץ, הוא השוק שאליו כל העיניים לוטשות, ובחריין היא הצעד אחד לפני, all in עם השוק הסעודי. זה בהחלט בשורה מאוד מאוד גדולה להרבה מאוד חברות שרוצות להתחיל להפיץ לשווקי המפרץ, אבל בפרט לשוק הסעודי עצמו. כן, כשאנחנו יודעים בעצם שבחריין לא הייתה חותמת על הסכם כינון יחסים דיפלומטיים עם ישראל, ללא האישור הבלתי פורמלי הזה של סעודיה, אתה אולי כן שמעת משהו על הסכם השלום המתגבש, אולי עם סעודיה?
יש שמועות כל הזמן. אני מדבר, אני בקשר עם עסקים בכירים בסעודיה, וכולם מרגישים שזה יבוא. אני חושב שיש אלמנטים פוליטיים בתוך הממלכה הסעודית שעדיין לא מאפשרים את זה, אבל אני מניח שזה יבוא, וזה יבוא בהקדם. בהחלט, ברגע שזה יבוא, זה יהיה ציון דרך מאוד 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 חשוב. וכאמור, בחריין, אתה צודקת, בחריין היא מדינת חסות בתחום מסוימת של סעודיה, וזה לא היה קורה אם זה לא היה בדעה אחת של סעודיה. אז אני חושב שזה, שאנחנו בדרך לשם בצורה יחסית מהירה גם, דרך אגב. כן, אוקיי, ימים מרגשים, אין ספק. זאב לוי, סמנכ"ל לקשרים בינלאומיים באיגוד לשכות המסחר, תודה רבה לך. תודה לך, ליטל, ערב טוב. עכשיו אנחנו עם תחזית מזג האוויר לפני סיום. מחר יוסיף להיות חם מהרגיל לעונה. אחר הצהריים לאורך מישור החוף ינשבו רוחות צפוניות ערות. לקראת סוף השבוע ותחילת שבוע הבא צפוי מהפך עם מזג אוויר חורפי. זהו, אנחנו סיימנו. מיד אחרינו הפטריוטים עם ינון מגל. המשך צפייה מהנה וחודש טוב.